זה לא שאתה עוצר ואתה אומר, רגע, יש לי סרטן, בוא נשב, נחשוב זה וזה. אתה מתחיל איזשהו... אתה ישר נכנס לאיזשהו עולם, לאיזשהו תהליך. אתה מגיע בתל השומר למרכז הסרטן, זה לא שהגעת לרופא. זה אתה פותח כרטיס, זה מנוי, זה אתה הולך ויש לך שם, אתה פסיכולוג, ואתה עובד סוציאלית שאתה צריך לעבור, ואצל הרופא, ואז שולחים אותך לאשפוז יום, ו... אתה עובר שם ממקום למקום, וכאילו, אתה פתאום, פעם ראשונה נכנסתי לשם, אתה יודע, עם צמרמורת כזה, מה זה, מרכז הסרטן, נשמע מפחיד. נפלתי בסטטיסטיקה. אין לי תאריך על הראש, אבל זה יכול להיות... זה יכול להיות בימים. יכול להיות הידרדרות בימים. יום אחד אחרי הטיפול, שכולי סמרטוט, שכולי בחילות, שכולי מגיע הביתה, מרוסק פשוט בצורה, זה... קחתי ג'וינט, אישנתי ג'וינט, ופשוט לא... פשוט לא הבנתי מה קורה, כי פשוט באותו רגע... הרגשתי בסדר. הרגשתי בסדר, כאילו... לא הרגשתי כמו בן אדם מרוסק, כמו... מישהו שזחל להגיע, זחל בשביל להגיע לג'וינט הזה. כאילו פתאום הרגשתי בסדר. אז זאת אומרת, אולי הגוף עדיין כאב, אולי עדיין היו דברים, אבל הרגשתי בסדר, כאילו, חיוך על הפנים. וכאילו, הבן אדם שם, עם אבא שלו, ואבא שלו אומר לו, רז בן אמו, אתה נוגע בגרס, תמצא לך מקום לגור. ככה אבא אמר לו? ככה אבא שלו אמר לו. והפקידה של הרופא, ולא מעניין. רז בן אמו, הוא לא מוכן. אבא של הבן שלו חולה סרטן, או לבן שלו ככה? לא מתבייש האבא הזה? איזה מין אבא זה? מבחינתו זה סתם. יש לו מלא סטיגמה על זה. הוא מפחד שאני נותן עכשיו לבן שלו משהו, שהבן שלו יצא מהמחלה ואחרי זה יהיה כל הזמן על... הוא מפחד, הוא לא יודע מה זה. למעשה, גם בטיפול הראשון, גם בטיפול השני, אני די הורדתי את כל התרופות, את רוב התרופות של התופעות לוואי, ונשארתי רק עם הגרס. כל הכדורי שינה למיניהם, זה לא משנה, לא לקחתי אף אחד מהם, וכדורי הרגעה ונגד חרדות, ורשימה, כאילו, כל מיני דברים שהרופאים הציעו לי, ופשוט לא מרגיש צורך לפנות לעוד ועוד כדורים. שהכדורים של, של הבחילות, כמו הזופן הקטריל, זה עושה עצירויות וכל מיני תופעות לוואי, נספחות לתופעות לוואי של הטיפול, ש... הייתי מעדיף גם, הייתי מעדיף לא לסבול עוד. להעביר עם זה את היום, להעביר עם זה את היום בצורה של זה, לא, לא, זה פשוט מוריד מדיכאונות ולא נותן לגלוש לכל מיני מחשבות לא נעימות וזה מה שעוזר להירדם וכמובן שזה מה שזה עוזר לאכול, בלי זה כמעט לא קיים אוכל. והטיפול הראשון זה טיפול שאנשים יורדים בו בדרך כלל ל... 30% במשקל, אני הייתי משהו כמו 15% במשקל, ירדתי סך הכל. זו התרופה העיקרית שלי.